כאן חברים, כאן ארצים בסרטון חדש. המשחק הזה עוד פעם, אני ברור יעשה סרטונים אחרים, אבל אין בינתיים, אני מנסה למצוא משחקים. כן, אין לי בינתיים מה לעשות. לראות את המשחק הזה. אוי, תיבת זהב. תיבת זהב. כן, אני מקבל בה קלף אחד. טוב, זה בכלל. $50? לא, אני לא קונה את זה. אוקיי. אני רוצה להתחיל קרב. טוב, אנחנו חייבים שיפור בהרבה. טוב, עוד 600 לשפר. טוב. ויש לנו חבר משופר. כן. טוב, יאללה. בואו נלך לקרב. כן. יאללה. הלוואי שיכולתי עוד משהו לעשות למענכם, אבל בינתיים משחק כזה אני אחפש משחקים אחרים טובים מאוד. כי מצאתי משחקי יריות שהן לא טובים, לקח להם המון זמן להיטען אז, ואני לא רוצה לבזבז את זמן המשחק שלנו, אז אני אמחק אותם. כן. והן היו גם כיפים. לא, למה זה? טוב, נו. מה אני עושה? טוב, די. What? טוב, אנחנו נתאים פה. נו. אוקיי. בסדר. אוקיי. מה? טוב, אני רוצה לעשות משחק אמיתי. טוב, מה לעשות? לא, אני רוצה משחק אמיתי. כן. לא, אני חייב כזה. וואי, בסדר, אני פותח, יואו, זה משגע אותי. טוב, קלף. בסדר. יופי, אני יכול לעשות משחקים אמיתיים. טוב. תעשו משחקים. יופי, סוף סוף. טוב, בינתיים. לקח 3 ברק. איך ששם מצויר. כן. טוב. למה זה לוקח המון זמן?
טוב, אין מה לעשות. אלה החיים הטובים. טוב, אם אני מתחיל עכשיו, אמרתי שאני מתחיל עכשיו. בסדר? זה שלב שני. יש. אני לא יכול להיכנס לשם עכשיו בהתחלה. וואו וואו וואו, כמה חיילים. וואט? טוב, בוא נפתח את הצבע. טוב, דברים נראה לי טובים. למה זה לא פותח? אני חייב לך... שם. אנחנו פה, נראה למטה. בוא נעלה למעלה. וואט? מה? נראה לי לעלות למעלה. טוב, הופה, הנה. זה, טוב, בינתיים אני יורד בכל הרובוטים המזעזעים. טוב, אני פה. אני בורח. תעזרו לי, אמא. וואו, טוב. holy shit. יש לו רובה אחר. טוב, זה הכי חזק זה. לא מאמין, איזה רובה גרוע. איזה רובים קרוב. שיט. רובים קרוב, נו באמת. מה זה? זה רובה גרוע. מה? אני חייב לפתוח קופסה. תודה לאל. אבל שבאמת יורה פה. טוב. נמשיך למעלה. כן. טוב, מה צריכים פה לעשות? סליחה. מה צריכים לעשות? טוב. טוב, אז צריכים פה לעשות אני... טוב, אוקיי.
לראות ככה. אוי, לשיט. לא פייר, מה זה לא פייר? זה לא פייר. בת מטומטם. טוב. טוב. חפתתי, אבל באמת. אני מחפש פה איזשהו תיבה. אין מה לעשות, אקדח. זה בכלל יורד לחיים. זה רופא גרוע. אוי לא, די. די, תרחמו עליי. תרחם עליי. ניצחנו. טוב. טוב. נראה לי כזה הסרטון. סרטון של קצת זמן. תנו לייק. סאב. ויאללה. ביי.